עזה חייבת להיות מפורזת. וכדי שעזה תהיה מפורזת, יש רק כוח אחד שיכול לדאוג לפירוז הזה. והכוח הזה הוא צבא הגנה לישראל. שום כוח בינלאומי לא יכול להיות אחראי לכך. האדמה רעדה בח'אן יונס, האדמה רעדה בג'באליה, כיתרנו את שתיהן. אין מקום שאנחנו לא מגיעים אליו. עזה חייבת להיות מפורזת. וכדי שעזה תהיה מפורזת, יש רק כוח אחד שיכול לדאוג לפירוז הזה. והכוח הזה הוא צבא הגנה לישראל. שום כוח בינלאומי לא יכול להיות אחראי לכך.